כך חגגו היום בתאילנד למשמע הבשורה שכל העולם חיכה לה. 12 הנערים ומאמנם שנכנסו לפני יותר משבועיים למערה בצפון תאילנד, יצאו ממנה בשלום. ואני, כל תאי, טים תאילנד, טים לשתן, פרום אקשון, טים סירמנשון, תשווה כלאו, לא אומר גם לנגצי של תואר לוק. לאו תם לסינג תי, מי מי חי חד, כית ולאו תם די, בן כאן לאק ללוק. החילוץ המורכב נמשך 3 ימים וחלל צוות של 90 צוללנים מכל רחבי העולם. הנערים חולקו לשלוש קבוצות ושני צוללנים ליוו כל נער החוצה. הנערים הועברו לבדיקה ראשונית בבית חולים שדה ולאחר מכן הוצאו לבית חולים גדול יותר במחוז, שם הם שוהים כעת בבידוד מחשש לזיהום. למבצע החילוץ היו שותפים רבים בכל רחבי העולם ששלחו צוללנים או סיוע טכנולוגי. הם גם היו שותפים לשמחה בתום החילוץ. אבל אחרי שפרצי השמחה ירגעו, יצטרכו בתאילנד לשאול את השאלות הקשות, ובראשן מדוע. מדוע בחר עוזר המאמן לסכן את חיי הנערים באזור לא מוכר במערה? טיול שעלה למחלץ אחד בחייו, והיה כרוך במשאבים כספיים גדולים. ว่าเราก็จําเป็นต้องทําให้ทําให้ทํานี้มันเกิดความปลอดภัยเพราะว่าหน้ามันก็อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเราก็ต้องหามาตรการในการป้องกันในการเข้าออกนะครับ ทั้งในฤดูที่เป็นหน้าน้ํามันก็ไม่ควรเข้าไปฤดูไหนที่ไม่ให้ฤดูหน้าน้ําก็สวยงามเข้าไปได้แต่เราต้องมีมาตรการหลายๆอย่าง אבל עד שיוסקו המסקנות בתאילנד ממשיכים בחגיגות, בכל זאת, לא בכל יום, מתרחשים ניסים.